נחמו נחמו עמי יאמר אלוהיכם. רבותיי, נחמה תהיה בכפליים, לקטה בכפליים, נחמה בכפליים, נחמו נחמו פעמיים. כי איש אשר עמו תנחמנו, כן אנוכי נחמכם, נאום השם, ושפכתי על ירושלים רוח חן ותחנונים. רבותיי, אנחנו לא מבינים, תראו מה זה, תעשו חשבון איזה גאולה הולכת להיות. אתם רוצים לקבל קצת אוויר? שמו מה כתוב בפסוק, ברגע קטון עזבתיך וברחמים גדולים אקבצך. תגידו לי רבותיי, רגע קטון? הוא אומר, 5 דקות הלכתי כבר, התפזרתם לי. 5 דקות? חבר'ה, כמה זמן אנחנו בגלות? במוצא שבת שמעתם את המספר? 1951, מזעזע. שנייה הלכתי, מה כבר השתק? מה שנייה, ריבונו של עולם? 1953, ועל הרצפה, צורחים, בוכים, קוראים את הבגדים, לא אוכלים, לא שותים, צער! מה? אם זה רגע קטון, רבותיי, אז אתם יכולים לתאר לעצמכם מה זה רחמים גדולים? מישהו מנסה לעצור שנייה, לחשוב, אם אצל הקדוש ברוך הוא זה נקרא רגע קטון, אז מה זה רחמים גדולים? הרי זה משהו שאי אפשר להכיל אותו בכלל. כל אחד מאיתנו צריך לדעת, אני מחכה. לחכות לישוע, ואנחנו אומרים את זה בתפילה. כי ישועתך קיווינו וציפינו כל היום, ברוך אתה השם מצמיח קרן ישוע. רק אמרת את זה בתפילה? לא ניסית לחשוב על זה? לא התכוונת למה שאמרת? לחכות למשיח. ומותי לחכות למשיח ולהאמין כי בוא יבוא.